ברוך השם, יש לנו בשורות טובות. נרמול היחסים עם אחד המדינות הערביות היא חשובה. איחוד האמירויות במפרץ הפרסי. מדינה חשובה שיש לה כנראה הרבה כסף. ולכן יש לה חשיבות בעולם. כל שלום שיש לנו עם אחד המדינות בעולם זה חשוב, וננסה להבין למה. שאלו אותי איפה זה מומז בפרשה שהייתה, אז יש לזה שני מקומות. אחד זה פרשת השבוע שקראנו בפרשת ראה, זה סוף ההפטרה. זאת אומרת, מה הייתה סוף ההפטרה שכתוב כך? אין עד, אז עד לאומים נתתיו, נגיד ומצווה לאומים. אין גוי לא תדע תקרא, וגוי לא ידעוך, אליך ירוצו. למען השם אלוקיך לקדוש ישראל כפרח. הנקודה הזאת היא נקודה מאוד חשובה להבין. מה חשוב לנו השלום? שלום מצד אחד זה מסוכן, של חלילה שלא יהיה עניין של התבוללות. אבל ברוך השם, השלום עם מצרים מוכר מאוד, גם עם ירדן ככה. אבל השלום חשוב. למה? כתוב פה, המטרה היא בסופו של דבר קידוש השם. זה הכי חשוב לנו. לא חשוב לנו כאן התועלת הכלכלית, גם זה חשוב. לחזק את היישוב בארץ ישראל זה חשוב. תועלת מדינית וכלכלית חשוב, אבל עיקר הנקודה כתוב פה ככה. נקרא אותו את הפסוק. אין גוי לא תדע תקרא, וגוי לא ידעוך. אליך ירוצו. למה? למען השם אלוקיך לקדוש ישראל כפרח. אחר כך בהמשך של זה כבר הפטרה של התעניות. כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. כתוב שמה, העניין הזה חשוב מאוד שנבין. השלום פה בעולם יש בו משמעות גדולה מאוד לחיית הימים. אני רוצה רק להוסיף פה עוד כמה מילים להבין את זה. כתוב כאן איך זה יהיה? איך יהיו התהליכים? רש"י למעשה מוסיף משהו על הגמרא. בספר הושע כתוב, עוזרתי עלי בארץ. הגמרא במסכת פסחים דורשת בדף זין, עם ישראל נקרא זרעים של העולם. כמו שכתוב בהושע, הפטרה של פשט במדבר, כתוב שמה, ונתנו, ועלו, ושמו להם ראש, ועלו מן הארץ כי גדול יום ישראל. יום ישראל. כך קוראים לנו באנגלית ישראל. זה כתוב בספר הושע למעשה. ישראל, והגמרא דורשת, וזה פרק א', פרק ג', כתוב זרעתי עלי בארץ, שאנחנו זרעים לעולם. כי הקדוש ברוך הוא פיזר אותנו במות העולם, כדי שאומות העולם יושפעו מאיתנו, וכמו שאדם זורע שיח חיטים כדי לקצור כמה קורים, כך קדוש ברוך הוא פיזר אותנו בעולם כדי שיבואו גרים. כוונה שנשפיע על העולם. רש"י מדייק את המילה כתוב בזרתי, עלי בארץ. רש"י בהושע, הגמרא מדברת על הגלות בכלל. ורש"י מדגיש, כתוב לי בארץ, שזה יהיה בארץ ישראל. ואכן, אני אקריא לכם כאן מספר כל התור, יש שם כמה עניינים מאוד חשובים בעניין שלנו. אומר ככה. זאת אומרת, לשם ולתהילה, כתוב בספר צפניה, בעת קבצי אתכם, כי אתן אתכם לשם ולתהילה בכל עמי הארץ, בשובי ישבתכם לעיניכם, אמר השם. לשם ולתהילה, אומר הגר"א, היינו חוכמת ישראל שתתגלה לעיני כל העולם. הבא יחד עם קיבוץ גלויות. ובקשר פריחת הארץ גם כתוב, כי תוציא, כי מארץ תוציא שמחה. וכהגנה זרועת תצמיח, כן השם אלוקינו יצמיח זכר ותהילה נגד כל הגויים. תהילה נגד כל הגויים. היינו חכמות.